שלום לכם. השבת בעזרת השם נקראת פרשת כי תישא. בפרשה מספר נושאים: מחצית השקל, הכיור, שמן המשחה וקטורת הסמים, חטא העגל, שבירת הלוחות, תפילת משה וחידוש הברית. הפרשה מתחילה בעניין של מחצית השקל. אדם צריך לתת מחצית השקל. אף אחד לא יכול לתת יותר ולא פחות. למה? כי בכסף הזה קנו את קורבנות הציבור. לא רוצים שאף אחד יהיה לו חלק יותר מחברו בקורבנות ציבור. אז למה לתת מחצית? אולי ניתן שקל שלם כל אחד. אומרים חז"ל, מחצית לומר לך שאתה והחבר שלך אחד משלים את השני. אתה בבחינת חצי. איך אמר חוזה מלובלין? כמה חסידים צריכים בעיר? 2 חסידים זה יותר מדי, וחסיד זה פחות מדי. אז כמה צריכים? חסיד וחצי. לעולם תראה את עצמך חצי ואת חברך שלם. אם כל אחד יחשוב ככה, ממילא העולם ייראה יותר טוב. ועוד דבר קטן לגבי מחצית. קחו את המילה מחצית. 5 אותיות. באמצע יש את הצדיק, שמראה בעצם את הצדקה. מי שקרוב לאות צדיק זה האות ח' וי', הוא אדם חי. מי שמתרחק מן הצדקה, אז האות מ' ות', הוא אדם מת. ככה בנויה המילה מחצית. לגבי חטא העגל, חטא חמור ביותר. אחרי מתן תורה, קדוש ברוך הוא התגלה בכבודו ובעצמו בהר סיני. אולי הנס הכי גדול שהיה אי פעם בהיסטוריה. 40 יום אחרי כן לעשות עגל מזהב ולרקוד איתו ולומר אלה אלוהיך ישראל, חמור מאוד. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, לך רד כי שיחת עמך. משה יורד עם הלוחות. רק כשהוא רואה את כולם רוקדים ושרים סביב העגל, הוא מחליט לשבור את הלוחות. למה בכלל הוא ירד עם הלוחות, שואלים? למה הוא לא שבר אותם למעלה? למה הוא לא השאיר אותם למעלה? הקדוש ברוך הוא אומר לך, אין פה מקום לפקפוק בכלל. מסביר הרב גולדביר דבר מעניין. אנחנו יודעים שאדם עושה סעודת מצווה. למשל בברית מילה, בסיום מסכת, חתונה, סעודת מצווה. לא שמענו שאדם עושה סעודת עבירה. לא שמענו שאדם רוקד ושמח על העבירה שלו. מספרים שבארצות הברית היו 2 חברים. הם הגיעו ביחד מאירופה, בתחילת המאה הקודמת. ואז אחד מהחברים, אחרי כמה שנים, בא לרב משה פיינשטיין, גדול פוסקי הדור באמריקה, ואמר לו, כבוד הרב, יש לי שאלה. חבר שלי ואני עברנו בערך את אותו מסלול חיים. באנו ביחד מאירופה, הגענו לפה, ועבדנו ביחד, הכל אותו דבר. איך זה שאצלו כל הילדים יצאו שומרי מצוות, ואצלי אף אחד לא שומר מצוות, אף אחד לא שומר שבת. רב משה שאל אותו כל מיני שאלות, ואז הוא אמר לו, אני אסביר לך. שניכם הגעתם באמת לארצות הברית. בתחילת המאה חייבו את כולם לחלל שבת. מי שלא בא לעבוד בשבת, פיטרו אותו. אתה לא רצית לעבוד בשבת, וגם החבר שלך לא רצה לעבוד בשבת. אלא מה? כשאתה באת הביתה ביום שני, ואמרת, פיטרו אותי כי לא באתי לעבוד בשבת, יום ראשון לא עובדים. היית עצוב, פיטרו אותי, הילדים שלך ראו את אבא, עצוב. למה הוא עצוב? עוד פעם פיטרו אותו, ועוד פעם פיטרו אותו. למה פיטרו אותו? בגלל שהוא לא רוצה לעבוד בשבת. מה הם קלטו? שבת זה דבר לא טוב. למה לשמור שבת? הנה, מפטרים את אבא, אין פרנסה. החבר שלך לעומת זה, כששמע שפיטרו אותו כי הוא לא בא לעבוד בשבת, הוא כינס את הילדים שלו. ילדים, איזה יופי, פיטרו אותי. חשבו שהשתבשה עליו דעתו. מה אתה שמח? כי אני לא מוכן לעבוד בשבת. השבת יותר חשובה מהעבודה הזאת. הפרנסה מהקדוש ברוך הוא, אבל שבת בחיים לא יחלל. הוא מנסה אותי, אני לא מוכן, והוא שמח. מה הוא שידר לילדים שלו? שבת זה דבר יפה. שבת זה דבר טוב. לכן הוא שמח. לכן הוא זכה שכל הילדים שלו שמרו שבת, ושלך לצערנו לא. מה שאתה משדר לילדים זה מה שיהיה. לא שמענו על סעודת עבירה, אמרנו. משה רבנו יורד עם הלוחות, למה לא השארת אותם למעלה? כי הוא אמר לעצמו, נו, הם חטאו בחטא העגל, בטח הם מצטערים, בטח קשה להם, מה שהם עשו, נפלו.
פתאום הוא יורד ורואה את מה? חוגגים, שמחים. עם מי? עם העגל. אלה אלוהיך ישראל. הוא אומר, ככה? שמחים על העבירה שהם עושים? מיד שבר את הלוחות. אם הם עושים סעודת עבירה, לא מגיע להם את התורה. לא השאיר אותה למעלה, כיוון שחשב שאולי הם מצטערים. כשאתה חלילה נופל, לפחות תצטער. תראה שאתה מבין שזה לא בסדר. יהי רצון שאנחנו נשמח בתורה ונאמץ אותה אל ליבנו, כי היא תורת אלוקים חיים. שבת שלום ומבורך.